בכוזרי, מאמר ראשון, הוא אומר שאין פגם אמוני באמירה שישנו חומר יולי קדמון שממנו הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. למה זה לא פגם באמונה לומר שישנו חומר שהוא קדמון וקדמות הקדוש ברוך הוא? ועוד, לפי זה יוצא שמשמעות המושג בריאה היא לא התהוות יש מאין. אם כן, מה הכוונה אצל ריה"ל לבריאה? הנושא מתחלק לשני חלקים. חלק ראשון זה מה האמת. חלק שני זה איך מנהלים את האסטרטגיה של שכנוע אמונת האמת. האמת היא שהעולם נברא על ידי הקדוש ברוך הוא יש מאין, ולא מחומר יולי. חומר יולי, רש"י מביא את, רמב"ן מביא את המילה יולי, זה חומר בלי צורה, ואפשר לתת לו צורות שונות, צומח, מדבר, חי. איך אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם יש מאין ולא מחומר יולי, שזה בעצם יש מיש? כי כתוב ראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, לא יכול. וגמרנו. כתוב שהוא ברא מחומר יולי, זה כתוב בתורה, זה כתוב בנביאים, לכן אנחנו יודעים. גם ההיגיון מחייב, אבל נעזוב כרגע היגיון. אנחנו לא זקוקים לו, כי זה כתוב שהשם ברא את העולם יש מאין. זה מוסכם על ידי כל החכמים של כל הדורות. זה פסוקים פשוטים. הוא אומר דבר אחר. אבל אם אדם, אומר רבי יהודה הלוי, יתעקש להאמין שיש חומר קדום, זה לא יהרוס את האמונה, אלא זה תהיה אמונה פגומה, אבל זה לא יהרוס. אם חותרים לבן אדם את הרגל, הוא יכול להמשיך לחיות, גם את היד, אפילו את העיניים, אבל אם חותרים לו את הראש, הוא לא יכול להמשיך לחיות. הכל נופל, או שחותכים לו את הלב, או שחותכים לו את הריאות, מה שנקרא בהלכה איבר, איבר שהחיים תלויים בו. השאלה היא, אם אדם יאמין שהיה חומר קדום, האם זה יהרוס את האמונה בשם, או זה לא יהרוס? לא. הוא יכול להאמין בשם. זה אמונה פגומה, אבל הוא לא אתאיסט, הוא לא אלילי, הוא מאמין בשם. זה מה שאומר רבי יהודה הלוי. אגב, גם הרמב״ם, במורה נבוכים, יש לו אסטרטגיה דומה, שבזה הוא חולק על האסטרטגיה של ספר חובות הלבבות. חובות הלבבות אומר, העולם נברא. אתה לא רואה שהעולם נברא? מה ככה? פתאום? תמיד היה? לא, נברא. ואם הוא נברא, יש בורא.
שני שלבים. העולם נברא, ולכן יש בורא. הוכחה על מציאות הבורא. אומר הרמב״ם, טעות סטרטגית. כי אם לא תצליח לשכנע את האדם שהעולם נברא, אז הוא כבר לא יאמין בשם. אלא אתה צריך לומר, בסדר, נגיד שהחומר הוא קדום, נגיד שהעולם לא נברא, נגיד שהעולם תמיד היה, בכל זאת, אני אוכיח לך את מציאות השם. אחרי שהוכחתי לך מציאות השם, אני חוזר להוכיח לך שהעולם נברא. אם אני אצליח, מה טוב. אם אני לא הצלחתי, לפחות נשאר לי שאתה מאמין בשם. אומנם אם אתה לא מאמין שהעולם נברא, אתה כופר. אבל אם אתה לא מאמין בשם, אתה כופר בעיקר. זה מה שאומר רבי יהודה הלוי. מה נעשה? יש אדם, הוא מתעקש לומר שהעולם תמיד היה. למה? יש לו ראש פיזיקלי, אריסטוטלי. הטבע זה טבע, חוקי הטבע זה חוקי טבע, חוקי הטבע לא משתנים. ואם עכשיו יש חומר, תמיד היה חומר. יש עכשיו פיל, תמיד היה פיל, תמיד היה עכבר. לא יכול להיות, לא ייתכן לראש הזה, אריסטוטלי, שינוי בחוקי הטבע. ודאי, בריאת העולם, זה השינוי הכי גדול בכל חוקי הטבע שיכול להיות. יש שינוי משני. המים להם חומה. שמש בכיוון דום. אבל פה זה יאי מן העין היש. הנס של בריאת העולם, כל הניסים כולם הם לעומתו גרוש. לכן אדם שיש לו ראש אריסטוטלי, מדעי, הכל מדעי, אין אמונות תפלות, וזה, הוא לא מסוגל לקלוט בריאה יש מאין. מדע זה חזק, זה מדע. אז האדם אריסטוטלי הזה, הוא אבוד, הוא לא יאמין בשם, לא יכול להאמין בשם. הוא מאמין בשם, אבל לא מאמין שהשם ברא את העולם. כמובן, אם הוא לא מאמין שהשם ברא את העולם, הוא גם לא מאמין בניסים. כי איך הקדוש ברוך הוא יכול לשנות חוקי הטבע? אם הוא ברא את העולם, הוא עושה מה שהוא רוצה. לא מאמין בניסים, לא מאמין בהתגלות אלוקית, בנבואה. איך יכול להיות נבואה? הנבואה זה נס. משהו, ריבונו של עולם, וגם אין תורה מן השמיים. גם אין השגחה אלוקית. אתה עזוב. עזב אלוהים את הארץ. זאת אומרת, זה גורם הרבה חורבן, אבל הוא מאמין באל. אותו דבר אומר רבי יהודה הלוי. אם אתה מאמין שהאל ברא את העולם מחומר יולי, אין בזה נזק לעצם האמונה בשם. אפילו יותר, אם הוא ברא, אם הוא ארגן את החומר היולי, אולי הוא יכול לעשות ניסים. כי הוא ארגן את החומר. ניסים, השגחה, התגלות וכו' וכו'. מי שטוען שהעולם, שהאל ארגן את החומר היולי, זה אפלטון. מי שטוען שהוא לא ארגן את החומר היולי, אלא היו, הכל היה תמיד בדיוק כמו שהוא היום, זה אריסטו. לכאורה, אפלטון יותר קרוב לנו מאריסטו. כי אריסטו אומר, העולם תמיד היה, תמיד. היו תמיד פילים וצמרים ומתכות, שום דבר לא השתנה בחוקי הטבע. לפחות אפלטון מודה שהיה חומר יולי, בלי צורה, תוהו ובוהו, ככה הוא מסביר ביוונית, תוהו ובוהו, והשם ארגן,
סידר, התקדמות. הרמב״ם במורה נבוכים מזכיר שתי השיטות, הוא אומר זה זבל וזה זבל, איך אומרים בישיבות, זה טריפה, זה נבלה, חבל על הזמן. אין לי זמן להתייחס אליהם, אין לי מה זה, זה שטויות, זה שטויות, מבטא לגמרי. הוא צודק, גם רבי יהודה הלוי מבטא לגמרי. אבל הוא חושב, אולי, שהנזק של אפלטון יותר קטן מהנזק של אריסטו. כמובן לא שואלים, כי מי שתלמיד אריסטו הוא תלמיד אריסטו, הוא לא יפר לתלמיד אפלטון, תלמיד אפלטון הוא יפר לתלמיד אריסטו. אבל הסברתי בהיגיון איך זה נזק פחות גדול. אבל הרב קוק כותב, ושמונה קבצים, פעמיים הוא מתייחס לדברי רבי יהודה הלוי, באלף תף מם וו, ובוו כפח, קופח. הוא אומר לא נכון. אפלטון זה גרוע מאריסטו. אמנם אריסטו טוען, האל קדום, החומר, העולם קדום. הם קדומים במקביל. קו-אקזיסטנציאליים. אבל האל הוא סיבת העולם. הוא לא ברא את העולם, אלא הוא סיבת העולם. הוא סיבת העולם בלי שהוא ברא אותו. מה זה? כמו שהגז הוא סיבת בישול המרק. אבל זה לא שהגז יש לו בחירה חופשית, ויאמר הגז, נעשה מרק כצלמנו, ויעש הגז את המרק. לא, אף אחד לא שואל שאלות את הגז, באופן טבעי, אוטומטי, הגז מבשל את המרק. במובן הזה, לפי אריסטו, האל הוא סיבת העולם. העולם יונק את הקיום שלו מהאל. האל מקיים את העולם, אבל לא מקיים את העולם בגלל החלטה, רצון. כי אם זה החלטה, רצון, לא היה עולם, ועכשיו יש עולם. אלא יש עולם, יש עולם, כל הזמן. כל הזמן היה אל, כל הזמן היה עולם, וכל הזמן האל הוא סיבת העולם. אבל לא סיבה רצונית, אלא סיבה מוכרחת. סיבה טבעית. סיבה מובנית. זה מובנה באל שיש עולם. זה מובנה בעולם שהוא בא מן האל. אז כמובן, אין בחירה, אין ניסים, אין השגחה, אלא זה תלוי זה בזה. זה מה שאומר אריסטו. אפלטון אומר לא. החומר היולי הוא היה לא מכוח האל, אלא מכוח עצמו. אלא האל ארגן את החומר היולי. אמרנו, יפה מאוד שהוא ארגן, לפחות הוא מודה שהוא ארגן את החומר היולי. כן, אבל החומר היולי הוא עצמאי. ולפי אריסטו, החומר אינו עצמאי. יוצא, אומר הרב קוק, באלף תף מ"ו, ובוו קפ"ח, אריסטו יותר קרוב לנו מאפלטון. והתורה של החומר הקדמון, עולם קדמון בדיוק בצורתו, זה פחות גרוע מאשר שהאל ארגן.
זה אל מארגן, ביוונית דמיורגוס. דמיורגוס מארגן, סדרן, מהאל הסדרן, כי הוא רק סדרן. ולכן הרב קוק אומר, מסתבר שכשרבי יהודה לוי טוען שאמונת החומר הקדמון לא תזיק לנו, הוא לא מתכוון לאפלטון אלא לאריסטו. אבל בשביל גם אריסטו זה כפירה, הכל כפירה. אבל זה פחות כפירה, כי בכל זאת העולם יונק את הקיום שלו מריבונו של עולם. אבל לא באורח רצוני, אלא באורח מוכרח, כמו כל חוקי הטבע. חוק הכבידה מפיל את זה. שכוח כוח הכבידה. אתה יכול להפיל לי עוד פעם? תודה רבה. חוק הכבידה לא מתלבט. אין לו מה, הוא לא מחליט כלום. זה מוכרח. הוא לא יכול לעשות אחרת. אני גם לא יכול לבקש טובה. חוק הכבידה. אני סוחב סלים לשבת. זה כבד. יאללה, נו. תבוא לקראתי. במקום 9.81. 0.81. בסדר, נו, יאללה. אל תהיה כזה. אומר חוק הכבידה, אני מצטער מאוד. אני לא יכול אחרת. זה... ככה אני בנוי, קבל אותי כמו שאני, אני חייב למצוא את עצמי וכן הלאה. הוא לא יכול, זה לא רצוני. אז כמו שחוק הכבידה הוא עושה שדברים נופלים, הקדוש ברוך הוא עושה שיש כל היקום כולו. הוא חוק כבידה כזה כבד, גדול, עצום. אבל לפי אפלטון, החומר היולי, לא השם ברא אותו, אלא הוא תמיד היה. האל כבר ארגן אותו, רק ארגן אותו. אמנם זה יפה שהוא ארגן, הוא עשה משהו, אבל לא את החומר היולי. אומר הרב קוק, מסתבר שרבי יהודה לוי לא מתייחס לאפלטון, אלא לאריסטו. לא לחומר היולי שיש לו קיום מלבד האלוה, אלא חומר יולי שהוא מהאלוה עצמו, כמו אריסטו. קיצור, זה דיון מה יותר גרוע, מה פחות גרוע. זה טריפה, זה נבלה. השאלה, מי שלא מה לאכול, מה עדיף? טרפה ונבלה. אז יש צד, יש הבנה של ספר הכוזרי שהוא מדבר על אפלטון. אבל לפי הרב קוק הוא מדבר על אריסטו. אז שאלנו, מה אכפת לנו מכל אלה? לנו באמת לא אכפת, אבל אנשים ככה האמינו. מה אתה רוצה מהם? צריך לשכנע אותו איפה שהוא עומד. אמנם, ב-13 עיקרי אמונה, לא שבסידור, שבספר, הקדמה לפרק חלק של הרמב״ם. מי כתב 13 עיקרי אמונה בסידור, אנחנו לא יודעים. אבל מן הסתם, תלמיד של הרמב״ם. כנ"ל יגדל, תלמיד של הרמב״ם. תלמיד או תלמיד, תלמיד. לפי 13 עיקרי אמונה, גם הוא אומר שם, הרמב״ם, שאם מישהו יאמין בקדמות העולם, זה לא הורס את האמונה. אז יש שהבינו, כמו פה, שזה אין פגם אמוני. ודאי שזה פגם אמוני, רק זה לא מפיל את כל האמונה. ולכן, הוא תיקן בהוצאות הבאות בכתב ידו והוסיף לא נכון, זה חורבן. לא אמרתי שזה בסדר, זה לא בסדר, רק זה לא כפירה בעיקר,
זה מומצא בספר של הרב שילת, פירוש על הקדמה לפרק חלק. הוא ראה את הכתב יד של הרמב״ם, 2-3 שורות. זה לא שהרמב״ם מסכים, שזה לא נורא, טוב, נו, הוא מאמין בקדמות העולם. זה כן נורא וזה כן היום, ונורא והיום, אבל זה לא מבטל שאדם יאמין בשם. אלא כמובן, זה אל שלא מתערב במה שקורה בעולם. אמנם הוא טרנסנדנטי, הוא מעל העולם, הוא אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יצר נברא, לעת נשא בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא, ואחרי קריאות הכל, לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה ויהיה בתפארה, אבל אין, והוא אלי, וחי גואלי, וסוחב לי, ועץ הרב, והוא ניסי, ומנוסי, ונדגוסי, וים יקרא, וידוע, וכידו חי, ותישן, וירא. מה שהוא כן הורס את כל האמונה בשם, זה לא אריסטו, זה לא אפלטון, זה שפינוזה. אין פילוסוף כמו שפינוזה, שהרב קוק כתב עליו כל כך הרבה פעמים, כי זה כפירה מוחלטת, ויש לו השפעה עצומה, וזה מנוסח בצורה מתאה. כי שפינוזה אמר, האלוהים זה הארמוניה שבעולמים. זה הטבע, הטבע כל כך נפלא, כל כך מורגן, כל כך, כל כך, כל כך, זה האל. במילים פשוטות, אין אל. זה מכבסת מילים לומר שאין אל. הארמוניה שבטבע, הסדר שבטבע, הסדר המתמטי שבטבע, הסדר הלוגי שבטבע. לא נכון. בימינו, כשאדם אומר אלוהים, צריך לדעת למה הוא מתכוון. הוא מתכוון לאלוהים של אברהם, יצחק ויעקב, או לאלוהים של אריסטו, או לאלוהים של אפלטון, או לאלוהים של שפינוזה, שהוא בכלל לא אלוהים. זה דרך יפה לומר, הטבע יפה. כמו בכדורגל. תראה, גולדברג הכניס גול. אלוהים, אה? גולדברג הוא אלוהים. לא התכוונו לומר שהוא אלוהים, התכוונו לומר שהוא תותח. ככה מדברים בשפת כדורגל. פה יותר מדי אנשים מחנכים וחייכים. תרשום אותם שהם משחקים כדורגל. אז לא, זה ביטוי לומר טבע. אבל זה כפירה. במקרה, אתמול, חשפו מכתבים של איינשטיין. 110 מכתבים, לכבוד יום הולדת 140. לא ידעתי שחוגגים יום הולדת למי שמת, אבל לא משנה. אוניברסיטת, ירושלים, בלה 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 בלה. אז מישהו אמר, אומרים שאיינשטיין בסוף ימיו חזר בתשובה. הוא לא חזר בתשובה. והוא לא האמין באלוהים. הוא האמין באלוהים של שפינוזה. שזה לא אלוהים. הוא אמר, אני לא אתאיסט. אני מאמין באלוהים של שפינוזה. אבל של שפינוזה זה לא אלוהים. אתה קורא לטבע אלוהים. אתה יכול גם לקרוא לשחקן כדורגל אלוהים. לפחות הוא חי. גם הטבע חי. זה סתם מילים. אם כן, אז הוא היה, איינשטיין, הוא היה כופר. הוא היה מדען גדול, אבל צריך לדעת. אפשר להיות מדען גדול, ובשאר דברים לא לדעת כלום. הוא לא הבין מה זה אלוהים, הוא לא הבין מה זה פסיכואנליזה, יש לו התכתבות עם פרויד, גם אני לא מבין, לפחות אני יודע שאני מבין. הוא לא הבין מה זה ציונות,
הוא אומר, יותר טוב במדינה של יהודים וערבים. כן, תודה רבה, תודה רבה. הרעיון הזה. כי ציונות זה צער, זה לאומנות. זה לאומנות קיצונית. הוא גם לא מבין מה זה אלוהים. הוא אומר, אלוהים שמשגיח, ילדותי, אמונה תפלה פרימיטיבית. עוד כמה דברים הוא לא הבין. אני חושב, אם אני לא טועה, שהוא נהיה לו רומן עם אשתו השנייה, כשהיה עדיין נשוי עם אשתו הראשונה. נדמה לי. אבל מה שאני יודע, שהילדה הבכורה שלו, מאשתו הראשונה, שנולדה שנה לפני הנישואין, והיא נולדה חולה עם מחלת השנית, הוא לא פגש את הילדה פעם אחת בכל החיים, ושם אותה באימוץ. אז הוא גם לא מבין בחינוך ילדים. אז לא בגלל שאדם מבין במדע, זה אומר שהוא מבין בציונות, בגידול ילדים, בפסיכואנליזה, ובאלוהים, ובעוד דברים. עכשיו ככה חושבים. הזמר הזה הוא נגד גירוש גוש קטיף. מה זה קשור? אני שמח מאוד, כן ירבו זמרים, אבל מה זה קשור? מה זה קשור? כן, הוא רוצה לשאול שאלה, אני רוצה לשאול שאלה. למה האלוהים של שפינוזה זה לא אלוהים? כי זה הטבע, הוא קורא לטבע אלוקי. דאוס סיבה נטורה, הוא כתב בלטינית. דאוס האל, סיבה, כלומר, נטורה, הטבע. הוא קורא לטבע אלוהים. זה ברור שהטבע בא מהאלוהים. ואלוהים מחיה את הטבע. הוא אומר, קוראים לזה ביוונית פן תאיזם. פן, הכל, תאיז הוא האל. הכל זה האל. יש שמאמין שהשמש האל, יש שמאמינים שהצון זה האל, יש מאמינים שאותו האיש שקראנו לו כשהיינו ילדים קטנים, האקרובט. יודעים מה זה אקרובט? מה? לוליאן, הלוליאן, כי הוא כזה על העץ. קראנו לו הלוליאן. שהלוליאן הוא האל, והוא אומר, הכל הוא האל. לא נכון. אדון עולם, אשר מלך בטרם כל יציר נברא. לעת נעשה בחפצו, כל. ואחרי ככלות הכל. אנחנו לא יודעים מי כתב אדון עולם, אבל הוא כבר ניבא, מה יגיד שפינוזה. ומי שבאמת ניבא, זה הבעל שם טוב, שהיה לפני שפינוזה. והוא כבר הבין שיגידו דברים כאלה, אז הוא הסביר שריבונו של עולם מתגלה בכל, ולית אתר פנוי מיני, וכו' וכו'. לית אתר פנוי מיני. אבל ריבונו של עולם הוא מעל האתר, הוא לפני האתר. והחסידים הדגישו את זה, והרבי מוולוז'ין אמר, אתם מדגישים יותר מדי. זה החידוש של הבעל שם טוב. לית אתר פנוי מיני. ארבע מילים. לא מדבר על החידוש שצריך להיות שמח, מדבר על החידוש במובן המחשבי. איך אני יודע שזה החידוש? כי כתוב ב... מאמר, מגיד דבריו יעקב. זה לא הספר מגיד דבריו יעקב של המגיד ממזריץ', אלא מאמר של, לא, זה נקרא בשם אחר, של תלמיד המגיד ממזריץ'. והתלמיד הזה של המגיד ממזריץ', כתב מאמר קצר, מה החידוש של ה... רבי שמעון חי, מה החידוש של אריזל, מה החידוש של הבעל שם טוב, הוא אומר, זה החידוש של הבעל שם טוב. איך אני יודע את זה? וכי יש לי זמן לקרוא כל התלמידים? זה
התלמיד הזה קראו לו רבי שלמה מלוצק. הוא כתב ספר דיברת שלמה. והוא הסבא של הסבא של הסבא, סבא סבא שלי. לכן כל כמה דורות יש שלמה, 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 שלמה. גם נחת עליי. בקיצור, אבל זה החידוש של הבעל שם טוב. ובזה הוא סיכל מראש הצעת שפינוזה. אבל יש מתנגדים אמרו שיותר מדי מדברים על זה. בסדר, אבל הוא לא נגד זה. ספר נפש החיים ג' שער ג' מדבר על זה. רק בפרקים אומר, זה בלימוד תורה, זה לא כל ארוחה להזכיר את זה שלוש פעמים. חטא עלולים גם ללמוד תורה בשירותים, כי הקדוש ברוך הוא גם נמצא בשירותים. לכן יש הבדל גדול אם אני אומר, אדון עולם שהוא הכל, ואני אומר, אדון עולם אשר מהלך בטרם כל, פרחיק יכלות הכל. שפינוזה יגיד, אדון עולם אשר הוא הכל, לעת נשא הכל שהוא הכל, ואחרי יכלות הכל, הוא בעצמו יכלה עם הכל, כי הוא הכל. שקויה. כן, מי רצה לשאול? איינשטיין לא היה אוטיסט או משהו כזה? אומרים שבגלל זה גם הוא... מי היה אוטיסט? מי זה הוא? איינשטיין. לכן היה לו קצת קשיים להתנהל עם אנשים, לא התנהל בצורה הגיונית. לא, הוא התנהג יפה מאוד. אף פעם לא שמעתי שהוא אוטיסט, הוא היה אדם ענב וצנוע ומוכל על עלבונו ועוזר לאנשים. חוץ מהבת שלו. כי היא חולה עם שנית. מה זה שנית בכלל? מישהו יודע מה זה שנית? מחלה. מי שימצא מה זה שנית, יגיד מה זה שנית. כן. למה אי אפשר להגיד לפי אריסטו שהניסים הם בן בתוך הטבע? ש? שהניסים, שהשינוי בטבע הוא גם חלק מפי הטבע. לא, אז אתה לא יכול לומר שהניסים הם חלק מחוקי הטבע. כי נס זה הריסת חוקי הטבע. אם אתה אומר יש ניסים, אתה אומר הריסת חוקי הטבע. הוא אומר חוקי הטבע זה טבע. אז זה מגיע לי ישר כוח. כי עובדי עבודה זרה, טוענים אין חוקי טבע. אין! אז איך הכל קורה? אלים. יש אל במעיין. לא אל. אלילה, כי זה כזה עדין. יש אל הרוח. אל הרוח יש לו לחיים כאלה. והוא עושה כל פיפס יש אל. הוא עושה מה שהוא רוצה, ואין חוקי טבע. אין. וגם הקטע מדברים, אין חוקי טבע. אלא אין הרבה אלים, יש רק אל אחד. והאל הזה, הוא... אין חוקים. הוא לא כפוף לחוקים, אבל הנה תראה, לבן, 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 לבן. כי הוא רוצה. יכול לעשות בין רגע כחול, ירוק. כל שנייה, הוא מסדר, לבן, לבן. למה? לא לבלבל את החברה. אבל באמת, אין חוקי טבע. אז לומר שיש חוקי טבע והם יכולים להשתנות, אין חוקי טבע. מה שאתה אומר זה הרמב״ם אומר. התנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית שהים ייבקע וכולו. נכון, כי הוא ברא את העולם. הוא בורא את העולם איך שהוא רוצה. הוא יכול לברוא את העולם עם ניסים, עם ניסים, בלי ניסים. איך שהוא רוצה. עוד שאלות? למה לא עדיף התפיסה של אפלטון? כי אם אנשים יבינו בתפיסה של אפלטון שהשם יצר את העולם, הם יצאו יותר מוסריים מאשר התפיסה של אפלטון. זה מה שאמרתי בהתחלה, שזה נראה יותר טוב, אפלטון. כי אמנם החומר היה, אבל הוא ארגן את החומר. אז הוא יכול לארגן את החומר איך שהוא רוצה. אבל א', הוא לא יכול איך שהוא רוצה. אתה נגר, אתה לא יכול לעשות כל מה שאתה רוצה עם עץ. אתה לא יכול לעשות חוט להט של מנורה וטייפ, אתה לא יכול. החומר מגביל אותך. כי גם החומר היולי, יש מגבלות. מה שאין כן, אם הוא ברא הכל יש מאין, אין שום מגבלות. אז גם לאפלטון יש מגבלות. ב', החיסרון, מה שמסבר הרב קוק,
שם ב ב ב ב וו קפח, שהחומר היולי לא השם סיבתו. זאת אומרת, הוא לגמרי עצמאי. מה שאין כן, אצל אריסטו, שחוק הכבידה הוא סיבה שזה נופל, אלא סיבה מוכרחת. לפי אפלטון לא. זה שני רבנים ראשיים, אחד אשכנזי, אחד ספרדי, ולא קרב זה אל זה כל היום וכל הלילה. חוץ מפעם אחת שבישיבת מרכז הרב הייתה מסיבת יום עצמאות, באו שני הרבנים הראשיים, שלא היו ביחסים טובים, ישבו משני צידי הרב צודה, לקח את שני הידיים, שם אחד על השנייה וסגר. היה לו כוח גדול, כמו במלחצים של ברזל. יכולת לראות ש... הוא מושך, מושך, שום דבר, סוגר. אחר כך אחד דיבר, עמד ככה, מושך, לא עזור, הוא סגור כמו מברזל. טוב. הקיצור, אז לפי אפלטון, זה שני רבנים ראשיים, כל אחד עצמאי. מה שאין כן אצל אריסטו. אז יש מעלה לאריסטו, יש מעלה לאפלטון. אז מה אתה בוחר? אני בוחר משה רבינו. זה רעיון מבריק. מה שאתה אומר בבוקר, אמר רבינו הרב צודה, שלא עשה אני גוי, זה לא כמו גוי כמו בשאר אסד, זה גוי כמו אפלטון. אז יהיה תלמיד משכיל בישיבה בבוקר, ברוך אתה השם שלא עשה אני אפלטון. תדגיד מה שיש בסידור ואל תמציא דברים. אבל זה הכוונה. טוב, סיימנו עם ספר הכוזרי וזה. טוב, עד כאן. אחלת השנים.